אל תתבייש להיות נורמלי. תהיה גאה להיות נורמלי. תהיה גאה שיש לך משפחה של אבא ואמא וילדים. כן, את הדברים האלה צריכים לומר, למרות שהם פשוטים וטבעיים, כי רשת מלונות פרימה נכנעה לסחטנות להטאבית, להוריד שלט מאוד פשוט. אבא ואמא שווה משפחה. האומץ להיות נורמלי. אני ממש מתבייש ברשת מלונות פרימה. אני מקווה שלעולם לא אצטרך להתארך באחד מהם. לא אפרנס אותם. לא אפרנס את אלה שנכנעים לטרור הלהט"בי. ממש לא. אתם רוצים? אתם גם יכולים לעשות כמוני. אני רק רוצה לומר לכם שאחרי שמנהל המלון אבי דור הוריד את השלט שלהם, אני החלטתי שצריך כעת להרים את הדגל הזה בכל גובה, וגם אתם. על כל בית צריך לשים את השלט הזה. אבא ואמא המשפחה. כן, שלא תת לה אלה שחושבים שאבא ואבא זה משפחה, לנהל אותנו. אסור לתת להם לנהל אותנו. כי אם הם ינהלו אותנו, בדור הבא לא יהיו פה ילדים, בדור הבא לא תהיה פה מדינה. אבל יש כאלה שלא אכפת להם הדור הבא, אכפת להם רק העולם הזה. כן, לנו אכפת הדור הבא, לנו אכפת הילדים שלנו. לנו אכפת שהמדינה תיראה שמחה, מלאת אהבה, מלאת חיים, מלאת בנייה, יצירה, עשייה, אור, כן, אור. כן, אנחנו מאמינים באור, אנחנו מאמינים באהבה, אנחנו מאמינים בילדים, אנחנו מאמינים ביצירה, אנחנו מאמינים בנאמנות, לא בכל ההפך מזה.